זה הגבולה של אדם, שגם אם קשה לאדם, ידעו סיפורים על בבא סאלי, דברים קשים, קבר ילדים, אבל תמיד, אדם צריך תמיד לראות את התמונה בשלמות. אדם צריך לראות תמיד את התמונה בשלמות. אדם שבודק את החיים שלו יום-יום, הצלחתי, הפסדתי, כמה הצלחתי, כמה הרווחתי, החיים שלו הם גיהנום. החיים צריכים להיות לטווחים ארוכים. החיים צריכים להיות לא היום ומחר וחודש וחודשיים, החיים צריכים להיות לטווחים ארוכים. ואדם שמסתכל על החיים לטווחים ארוכים, ניצחונות קטנות הן לא ניצחונות. זה רק נותן לאדם הרגשה, ניצחתי. החיים זה ניצחונות לטווחים ארוכים. זה הגדולה של האדם, ניצחונות לטווחים ארוכים.